עמית, תודה. אני רוצה להגיד לך תודה רבה. לפני 4 שנים כתבתי את הספר "גם אתה יכול להפסיק לכסוס", ולפני שנה יצא הספר השני שלי "מפתח לחיי גן עדן", ולא, אני לא מאמינה מה בתוך שנה קרה מאז שדרכנו נפגשו. אחד, זה הספר שלי "מפתח לחיי גן עדן" תורגם לווייטנמית, ואוטוטו זה יוצא לאור גם שם. הספרים שלי שניהם מתורגמים באנגלית, הם שניהם באמזון. הספרים הדיגיטליים שמאז שאני נכנסתי והתחלתי לעבוד איתך, הם כבר יותר מ5-6 אתרים אינטרנטיים, והאתר האינטרנטי של ידיעות אחרונות, לא האמנתי שזה יכול להגיע למקומות האלה. ואני רוצה להגיד לך, אתה מאוד מקצועי, מאוד נעים לעבוד איתך, אתה פושר אמיתי, יש לך פשן לעזור ולתרום, וכל המשפחתיות הזאת, גם אתה יצרת קהילה של רב מחר, שממש כיף לי להיות בתוך הקהילה שלך, ואין לי ספק שאנחנו נגיע איתך רחוק מאוד, לא יודעת אם לכל העולם, אבל לפחות בהרבה הרבה מדינות בעולם, כי רואים את הפשן שלך ואת המקצועיות שלך ואת הקשרים שיש לך. יש לך ים של קשרים. אז אני שמחה שאני צמודה אליך ושאני בקרבתך ושהספרים שלי בקרוב יצאו עוד איזה כמה ספרים. אז אני יודעת שאני בידיים טובות. אז תודה רבה. שוב, ביי.